בביתר יש כאן בערך עוד 20-25 יהודים או ישראלים שחיים כאן בטעמים כאלה ואחרים. אנחנו נמצאים כרגע בתוך כפל עיראקי, שנחשבת עיר החטאים של רודוס. אני רוצה שתראו משהו מאוד מיוחד בכפל עיראקי, וזה אחד מהדגמים של אחד משבעת פלאי עולם עתיק, פסל הקולוסוס, אנחנו מיד נדבר עליו. אז פסל הקולוסוס זה אחד מהדגמים, לא בממדים, אלא בדגם שלו. אנחנו מיד...